נתניה. הנה אנחנו בסנוקר עכשיו, אורנה מנסה לדבר ברומנית. תקרא לכולנו ותשב ותעשה מה שאתה רוצה אחרי. דבר, היא וידאו. אח שלי, אני הולך לציין היום בנות כאן, חבל על הזמן. אני בווידאו, יא טמבל. זה בווידאו? כן, זה בווידאו, אח שלי, הוא סטאיץ'. תראה להם את מי אני הולך לעשות. יעקב! יעקב! אני בווידאו, תגיד משהו מעניין. דבר! חבר'ה, יש לנו פה מולדובני, בת 22, שנה שלישית ברפואה כללית. יוצאת עם בן אדם בן 40, זה סוד חבר'ה. זה בן של אלי צדיק, הוא מנסה להתחיל איתה. אוקיי, הנה זה ישראל, מה יש לך להגיד, תגיד? מה שתגיד, אני בשוק. זה יעקב. חיי הסטודנטים. זאת בוחרת שנחתה לי פה לפני של 3 ימים. אם אתם שמים לב, מבאר שבע ישר לסנוקר. כן, מה יש לך להגיד? יש לי עוד אחד. דבר. בפרש. יא ממזר, אתה לא משמיעיל, אתה לוקח אותה. She is cute, I love